ואנחנו עוברים כמובן לאולימפיאדת החורף שמחר תיפתח. מתקן הקפיצה בסוצ'י מוקם על מה שהצ'רקסים קוראים הגבעה האדומה, כי שם טבחו בהם צבאות הצאר הרוסי. סוצ'י הייתה בירתם של הצ'רקסים עד לשנת 1864. צריך לזכור שלאחר שהם הובסו שם בשנה הזו, רבים מהם התפזרו בעולם העותומני, באימפריה העותומנית, וכך הגיעו גם הצ'רקסים לישראל. זוהר תחאוכה, אתה מנהל את המרכז למורשת הצ'רקסית בכפר קמה. שלום לך, ערב טוב. אתם מוחים מאוד נגד הקיום האולימפיאדה הזו בסוצ'י. כן, זה לא התחיל מהיום, זה כבר מאז שהכריזו על בחירת המיקום. צ'רקסים סך הכל לקחו את זה קצת קדימה, ביתר סט. צ'רקסים זה עם שחי כפליטים בלמעלה מ-50 מדינות, אחרי המלחמה הרוסית הצ'רקסית, שתוצאותיה הן עגומות ביותר. בדיוק שהסתיימה לפני 150 שנה. בדיוק, הם רצחו 1.5 מיליון צ'רקסים. על זה אין שום ויכוח, דרך אגב, יצא על זה ספר של וולטר ריצ'מונד שכתב על רצח העם הצ'רקסי עם מקורות מאמנים, וזה לבא אותו גירוש המוני של למעלה ממיליון צ'רקסים, שהאימפריה העותמנית מקמה אותם מחדש. ככה מצאנו את עצמנו גם כאן בארץ, בשני כפרים, 4,000 צ'רקסים בלבד. היום סוצ'י, דרך אגב, סוצ'י, עוד דבר, גבעה אדומה, לא אנחנו מכנים את הגבעה הזאת גבעה אדומה, היה לזה שם. הרוסים שראו את הדם שניגר שם בטבח היום והנורא בשלהי המלחמה הרוסית-צ'רקסית, ראו את הדם בשלג. פשוט השלג לא העלים את הדם. זה כל פעם צף מחדש, ואפילו לא קברו את המתים. מי שיבחן שם ימצא מספיק שרידים של אבותינו. ורוסיה בחרה בעיר הזאת שהייתה נקראת שאצ'ה פעם, בשם הצ'רקסי של סוצ'י זה סאצ'ה. שאצ'ה זה חוף ים. מאות שנים לפני חוף הים השחור, כן, לפני שהרוסים בכלל חשבו על הכיוון הזה. והיום, השנה חל יום הזיכרון לרצח העם הצ'רקסי בפעם ה-150. ואם רוסיה הייתה בוחנת מקומות איפה שאפשר לעשות סקי ולמצוא מקומות מושלגים כל השנה, לא הייתה בעיה. יש שם מדיניות של מה? של זלזול או של החשה? שניהם ביחד. יש החשה. יש החשה של השלטונות הרוסים, למרות שמה שקרה לפני כמה שנים, גיאורגיה פתחה את הארכיונים בפני העולם, במיוחד כלפי הצ'רקסים, וישר עטו על החומר שהשאירו הרוסים עצמם בארכיונים ובספריות הלאומיות, ומצאו שם חומר רב שאי אפשר להתעלם ממנו. ולפני שלוש שנים גיאורגיה הכירה ברצח העם הצ'רקסי בעקבות המסמכים האלה, ורוסיה היא לא יכולה להכחיש, אבל היא לא מכירה, היא כאילו זה לא מפריע לה. רוסים יכולים לטעון שהשמש זורחת מהמערב דווקא, והרבה אנשים גרדו בראש יגידו שזה אפשרי. יש עדיין צ'רקסים שחיים בסוצ'י באזור הזה? בסוצ'י חיו כמה שבטים צ'רקסים באזור הזה של הים השחור. אחד השבטים הכי... אני שואל אם היום. זהו, אחד השבטים הכי שמזוהים עם סוצ'י, שבט האויביך שמנה 250,000 אנשים, נותרו מהם 12 איש. וגם הם לא בין החיים יותר. והיום חיים משהו כמו, בכל אזור שפסוגיה, שזה כולל גם סוצ'י, חיים אולי 4,000 צ'רקסים. בכלל, בכל הקווקז, צ'רקסיה של אז, חיים פחות ממיליון איש, בקרב עוד איזה 4 מיליון שיבעו אותם לימים. צ'רקסים, צריך לזכור, חוו רצח עם, גם לפני כן, כל המלחמות שנמשכו 300 שנה, לא רק 100 שנים. בחיים שלהם, בהיסטוריה, צ'רקסית לא מתועד על, בטח לא טרור, ואפילו לא שימוש לא אתי בכלי נשק נגד אף עם אחר. וסוצ'י, אולימפיאדה תיפתח מחר. ואנחנו, כל הצ'רקסים בעולם, מקווים ששערה מראשו של אף אחד לא תיפגע באולימפיאדה הזאת, ותסתיים. אבל זה עוד קלון לעולם, שכמו שאם אנחנו היינו קמים היום ושומעים על חלילה וחס שאולימפיאדה או קבוצת כדורגל
תיקח את אחד המחנות ההשמדה שהיינו כולנו קמים על הרגליים האחוריות ובצדק, ופשוט מה שיקרה שם זה פשוט חגיגה על הגופות ועל הזיכרון של הצ'רקסים, עיר בירה שאיננה. אתה יודע, מעניין שזה לא יאמת. מעולם אולימפיאדת החורף לא זכתה לסיקור בינלאומי כזה גדול כמו האולימפיאדה הזו. מכל הסיבות שבעולם. אבל אתה יודע למה חרקתי שיניים אתמול ולמה בחרתי באמת להעלות את זה סוף סוף, ותודה לכם שהרמתם את הכפפה. לא, טוב שבאת, מה זה? כי בהתחלה, כשעוד לא בנו, עוד לא גירשו אנשים מהבתים, עוד לא בנו את בתי מלון, צ'רקסים אמרו, לא יקום ולא יהיה, לא יכול, הם התעשתו. והתחילו לבנות, ופתאום ההתנגדות לקחה פן אחר, הומופוביה של הרוסים, זכויות אדם, ופתאום השירותים לא תקינים, ויוצא מים האחורים. אתה אומר, בואי נה, אתם קוברים את הנושא האמיתי. אני עוד יכול להגיד לכם עוד משהו, ותאמינו לי, שהרבה מנהיגים שאי פעם פתחו ספר ומכירים את ההיסטוריה הצ'רקסית, הרבה מנהיגים שסירבו להשתתף בפתיחה ובנעילה של האולימפיאדה, לא בגלל הומופוביה של הרוסים, הרבה מהם מפחדים שמחר יזכרו אותם כמי שהשתתף באולימפיאדה כדוגמת ברלין. תאמר לי, תחרוך, מעניין אותי, אין לנו עוד הרבה זמן בכפרים הצ'רקסים בגליל. התושבים. מכירים את ההיסטוריה הזו שאתה מדבר עליה? לא ברמה של ספר. אבל אנחנו, מוזר, אם אתה חושב על ניצול שואה שלא סיפר מימיו לילדים שלו מה קרה לו, כי אתם יודעים למה. זה קרה גם לנו. אנחנו שמענו על זה כדרך אגב, לא בשיעורים בכיתות ולא... אבל אתה גם אומר שעד לא מזמן לא היה תיעוד היסטורי כמו שצריך. לא ספר ולא מסמכים, אבל לאחרונה, שזה ב-20 שנים האחרונות, מאז נפילת ברית המועצות, צ'רקסים שגם יכלו לבקר בקווקז וגם לצאת מהקווקז, המידע זורם ואנשים מחזירים מעטרה לא ישנה, ובכפרים הצ'רקסים, שסך הכל 4,000 צ'רקסים בארץ, אתה עוצר ילד קטן, הוא יודע שהוא גורש... אבותיו גורשו מהקווקז. זה שירות גדול גם בשביל אזרחים במדינת ישראל שלא מכירים בכלל את העדה הצ'רקסית, והאייטם הזה אני מקווה שלימד אותם משהו על ההיסטוריה. אנחנו גם מקווים. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה.